ספינה שתפליג ממקום למקום עם 30 תותחים ומאה מלאכים ותבליט של אריה בחרתו. זה פרויקט אמיתי לנשק מלכותי, הוא מכיר את זה לא מהיום, הוא שכלל כידונים, תותחים מגינים, בספינה זה נשמע כמו חלום. ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט, גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה האווירית. יועץ החצר בשפחו כבר דיבר ואישר את פרטי התוכנית, וגם בנו בחורו של המלך עצמו זה התאמך בספינה צלבנית. ברצינות זאת חצי אומנות וחצי עבודת נמלים, הוא נתן את כולו, גם הצוות שלו לא נתן מנוחה לכלים. ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט, גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה האווירית. עברו 10 שנים, נשארו תיקונים וברגים אחרונים לחזק, אבל אז התגלתה מחלה בחיטה, היועץ כבר החל לפקפק. כל שעה לא הביט בשקיעה שנפלה כמו סק על גבו, הם נתנו לו תמיכה בארמון המלוכה, אבל הם גם ייקחו את ליבו. אז הייתה ישיבה ממושכת, הם בדקו כל פריט ופריט והחליטו יותר חשוב לחם מהתעשייה האווירית. הוא שוטט מתוסכל ברציפי הנמל ואחר כך עלה לסיפון, שחרר חבלים או גנים בתולים והפליק בלי שנאה או כיוון. בלי לחשוב מה יהיה את חרטו ניבט אל מיצר הסלעים, כמו אנדרטה מעץ חלומו התנפץ וטבע בגלים הקיים. ובתוך סדנאות המתכת הוא הפך למין דמות ציורית, כבר מאז אגדות אין הלחם של התעשייה. Do you?